שקיבלנו את המצורה על מותו של איתי, קיבלנו כל כך הרבה סירות תחומים. גם הנשיא ביידן התקשר וקיבל איתי כאילו כמו אבא מדבר לבן שלו שקיבל מסורת היום. הוא דיבר באכפתיות ובדאגה, ובסוף הוא אומר לי קח מספר, זה המספר טלפון של העוזרת שלי, עובר לך יום קשה, תבוא ותדבר איתי. וכשפגישתי על ראש הממשלה שלי לא התקשר ולא קיבלנו מראש הממשלה סוף כל סוף התייחסות ראשונה. קיבלנו מכתב, מתחבר מהבן מכתב, מיום כבוד להסתכל לנו בעיניים. חברות ישראל ילד התכונה האנושית הבסיסית ביותר להתייחס אלינו ולתת הרגשה שמנהיג של העם בישראל הוא גם בן אדם. שזה המנהיג של העם בישראל. תקלטו עמוד שדרה, תבואו לכל אחד ואחד ממשפחת השכול, גם אם זה לא נעים, תבואו תקשיבו, תרכינו ראש ותבקשו סליחה, רק ככה אולי נוכל להשתקם.